שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה, והיא: האם הגיוני שבן אדם יהיה בזוגיות ועדיין הוא ישמור על קשר עם האקסית או האקס שלו, שלה, שלהם? האם הגיוני שבחורה תהיה בזוגיות ועדיין תהיה בקשר עם האקסים שלה, עם בני זוג הקודמים שלה? זה הגיוני כזה דבר? האם הגיוני שגבר יהיה בזוגיות ועדיין יהיה בקשר עם האקסית שלו או עם האקסיות שלו? בקשר כזה, בקשר אחר, זה הגיוני או לא הגיוני? ושאלה נוספת נשאל, האם זה הגיוני שבת זוג תבקש מהבת זוג שלה שהיא לא רוצה שהוא יהיה בקשר עם האקסיות שלו? האם זה בקשה לגיטימית או לא לגיטימית? האם זה הגיוני שגבר יבקש מהבת זוג שלו: אני לא מעוניין שתהיה בקשר עם האקסים שלך? לא מעוניין, לא קשר כזה ולא קשר אחר, לא מה נשמע ולא מה לא נשמע, כלום, שום קשר. יש היגיון, אין היגיון. אז בקיצור, התשובה היא כזאת: האם זה הגיוני שבן אדם יהיה בזוגיות ושעדיין הוא יהיה בקשר עם האקסים שלו, בקשר כזה או קשר אחר? כן. האם הגיוני שבן אדם, האם זה לגיטימי? כן, לגיטימי. למה שטוב לך, לגיטימי. האם זה הגיוני שבן אדם יהיה בזוגיות ויבקש מהבת זוג שלו: אני לא רוצה שתהיה בקשר עם האקסים שלך? לגיטימי. האם לגיטימי שיפריע לך שהבת זוג שלך בקשר עם האקסים שלה? לגיטימי. לגיטימי. האם לגיטימי שאתה לא תרצה לצאת עם מישהי שבקשר עם האקסים שלה? לגיטימי. לגיטימי שאת לא תרצה מישהו שבקשר עם האקסיות שלו? הכל לגיטימי, כולם צודקים. אבל מה שצריכים לדעת זה מה יש מאחורי הסיפור הזה, מה קורה מאחורי הקלעים של הקשר עם האקסים. מה שקורה זה כזה דבר: את נמצאת בקשר עם האקסים שלך בגלל שזוגיות שלך לא מספיק טובה לך. מה זאת אומרת? אני לא טוען שזוגיות לא טובה במובן שצריכה לעזוב את הזוגיות. אני לא טוען שיש זוגיות טובה, אני לא טוען שיש זוגיות מושלמת. אני רק טוען שבן אדם מנסה שיהיה לו טוב. ואם את בקשר, אם את לצורך העניין נמצאת בקשר עם האקסים שלך, זאת אומרת שיש משהו טוב שאת מקבלת מהאקסים האלה, או משהו טוב שאת מקבלת מהידידים האלה לצורך העניין. ואת בקשר עם האקסים, קשר כזה או קשר אחר, יכול להיות שאת בכלל רואה בהם פלן בי, שאם תיפרדי תחזרי אליהם, יכול להיות שאת מקבלת מהם משהו, יכול להיות הרבה דברים. את מבחינתך, מנקודת מבטך, עושה את זה כי הבן זוג שלך לא מצליח לספק לך את מה שאת רוצה. אם הוא מספק לך את כל מה שהאקס שלך נותן לך, לא היית בקשר עם האקס, ב-100%. נניח שהאקס שלך, כשאת איתו בקשר, יש לך בראש מחשבה שאם תיפרדי מהבן זוג הנוכחי, אולי תוכלי לפתח, לא תהיי בודדת, תהיי בקשר עם האקס. יכול להיות, זאת אומרת שהאקס, הבן זוג הנוכחי, לא נתן לך תחושה של יציבות בקשר בזוגיות. לא בהכרח באשמתו, לא בהכרח באשמתך, אבל זה המצב. יש משהו טוב שאת מקבלת מהקשר עם האקס, ושאת לא מצליחה לקבל, או לא יודעת, או לא מעוניינת לקבל את זה מהבן זוג שלך. יכול להיות שאת יכולה לקבל את זה מהבן זוג שלך, אבל את לא רוצה לקבל את זה מהבן זוג שלך, כי את לא רוצה לשים את כל הביצים בסל אחד, שזה אומר בעצם שאת לא מצליחה לקבל מהבן זוג שלך את התחושה של הביטחון, שאפשר לישון בלילה בשקט. אותו דבר אתה בקשר עם ידידות, בקשר עם אקסיות, בקשר כזה או אחר, בגלל שאתה לא מקבל את כל מה שהאקסיות והאקסים והידידות נותנות לך מהבן זוג, לכן אתה מנקודת מבטך בסדר גמור. אתה צריך לדעת שיש לזה מחיר, יש לכל דבר מחיר. זה שאתה רוצה להיות בקשר עם ידידות, זה לגיטימי, זה הגיוני, כי אתה רוצה להרגיש טוב, יש לזה מחיר. זה שבא לך לאכול סוכר כי זה עושה לך טוב, סבבה, יש לזה מחיר. זה שבא לך לישון עוד שעות נוספות, יש לזה מחיר. לכל דבר יש מחיר, אדוני, זה לגיטימי, יש לזה מחיר. אתה רוצה לשן סמים, תשן סמים, בסדר גמור, יש לזה עוד מחיר. לכל דבר יש מחיר. עכשיו נדבר בנקודת המבט של הבן אדם שהוא בזוגיות והבת זוג שלו נגיד נמצאת בקשר עם האקסים שלה. האם לגיטימי שזה יפריע לך? כן,
כי אתה אומר, למה איתו בקשר? כי יש משהו שהוא נותן לה, שאני לא נותן לה. אם הייתי נותן לה את מה שהוא נותן לה, אז למה איתו בקשר? מה היא מחפשת אצלו? מה היא רוצה ממנו? מה יש לה איתו? מה לא מספיק טוב עבורה? והתשובה היא שכן, אתה לא מספיק טוב עבורה, בין אם באשמתך ובין אם לא באשמתך. יכול להיות באשמתה אתה לא מספיק טוב עבורה, באשמתך אתה לא מספיק טוב עבורה, לא משנה באשמת מי, לא משנה במה. יש משהו שהיא מקבלת ממנו שאתה לא הצלחת לספק לה. זה שזה מטריד אותך, בסדר, מטריד אותך, זאת האמת, זה מטריד אותך. אני אישית חושב שזה שאתה לא רוצה שהיא תהיה בקשר עם האקסים שלה, זה לגיטימי, זה מבורך. זה שאתה רוצה שהיא תאהב אותך ורק אותך, זה בסדר. הדרך להשיג את זה היא לא באמצעות זה שאתה תגיד לה, אם תהיה איתם בקשר, אני נתק איתך, אני ניפרד או מריבות, זה לא הדרך הנכונה. הדרך הנכונה זה אם יש לך מסעדה. ואחד הלקוחות שאוכל אצלך, הולך לפעמים לאכול אצל המתחרים, פשוט תהיה יותר טוב. אתה לא יודע להיות יותר טוב, תלמד להיות יותר טוב. אבל אתה לא יכול לאורך זמן להגיד למישהו, אם אתה תאכל אצל המתחרים, אני לא יודע לך להיכנס לפה. זה לא עובד ככה. אתה לא יכול להגיד למישהי, אם את תהיה בקשר עם האקסים שלך, אני פרד ממך. אתה יכול להגיד את זה, אבל זה לא הכיוון הנכון. כי מה בעצם הסאבטקסט? הסאבטקסט הוא תהי למרות שיהיה לך רע. בסוף זה יתנקם בך איכשהו, זה לא יכול לעבוד. ולכן פרקטית חברים, זה לגיטימי והגיוני שבן אדם ירצה להישאר בקשר עם האקסים, עם ידידים, ידידות באופן כללי יותר, רחב יותר. לגיטימי שבן זוג, בת זוג, זה יפריע לה שאת נמצאת בקשר עם האקסים שלך, שאתה נמצא בקשר עם האקסיות שלך, זה לגיטימי, זה הגיוני. כי זה מאיים עליהם, כי זה פוגע להם באגו, כי זה אומר שהם לא מספיק טובים, כי זה אומר שאתה אולי תפרד, תיפרד ממנה, תיפרדי ממנו. אנשים מפחדים, זה הגיוני. אבל צריך לדעת שהפחד, זה שאתה בקשר עם האקסיט שלך, זה משקף את זה שאתה לא מספיק טוב לך בזוגיות. אני לא אומר שהזוגיות יותר טובה, אני לא אומר שצריך להיפרד, אבל זה אומר שמשהו חסר לך. אולי זה בסדר שחסר, אבל זה אומר שחסר. וזה שאת מפריע לך שהוא בקשר עם האקסיט שלו, זה בגלל שיש פה משהו יותר עמוק, שאת חושבת שאת לא מספיק טובה, שאת חושבת שהוא לא חושב שאת מספיק טובה, שאת חושבת שאת לא מספיק טובה, למרות שהוא יכול להיות שהוא חושב שאת טובה, את לא חושבת שאת מספיק טובה, או שאת חושבת שהוא לא חושב שאת מספיק טובה, ואת לחוצה. שהוא לא יעזוב אותך, שלא פה, שלא שם, כל מיני סיפורים ועניינים, אבל השורה התחתונה של מה שאני אומר היא, שצריך להסתכל על מה שקורה מאחורי הקלעים, לא רק להסתכל על, אני לא רוצה שתהיה בקשר עם האקסיות שלך, אני לא רוצה שתהיה בקשר עם האקסים שלך, אני לא רוצה שיהיה לך ידידים, שיהיה לך ידידות, זה סימפטום של משהו אחר, של אנשים שאין להם ביטחון עצמי, שאתה לא בטוח שאתה מספיק טוב, את לא בטוחה שאת מספיק טובה, אתה לא בטוח שאתה יכול להשתפר, אתה לא בטוח שאתה מבין את הבן זוג, את לא בטוחה שאת מבינה אותו, את לא בטוחה שהוא מבין אותך. יש ברדק שלם מאחורי הקשר שלו עם האקסיט, מאחורי זה שאת לא רוצה שיהיה בקשר עם האקסיט, ויש סיפור שלם מאחורה. ולכן להתעסק באל תהיה בקשר עם האקסיט, אל תגידי לי אם אני אהיה בקשר, כל הדברים האלה הם מיותרים, כי הם משקפים משהו אחר. ולכן חברים צריך להסתכל על מה שיש מאחורי הסיפור של האקסים, מאחורי הסיפור של הידידים ידידות, מה שזה לא יהיה שם, הסיפור שלם. ושיהיה בהצלחה.